אני מאושרת לראות אתכן, תודה, תודה רבה שהצטרפתם. שיעור מבוא מספר 2, זה שיעור שני שעשיתי בשבוע שעבר, שיעור ראשון על הגוף, והשיעור הזה אנחנו נתמקד ברגשות ובמחשבות שלנו, ואני אסביר קצת על השם של קורס גרם המדרגה. גרם זה פשוט ראשי תיבות של גוף, רגש, מחשבה, ואלו הם אפשר לומר, הם ענפים, כלים של התודעה שהיא אנחנו, כמובן, ודרך הכלים, דרך הגוף, המחשבות, הרגשות, התודעה יכולה לחיות בעולם הזה, היא בעצם גם יוצרת בעולם הזה, בממד הזה, דרכנו, ואנחנו מאפשרים, ככל שאנחנו מתעוררים תודעתית, אנחנו מאפשרים לתודעה להשתמש, אנחנו התודעה, כן? זה הכל מושגים ומילים, ולכן אנחנו נתחיל עכשיו, לפני שאנחנו ניכנס ונצלול למילים, נתחיל בחיבור פשוט לגוף, ותקשיבו לנשימה שלכם, תישארו בעיניים פקוחות, ותשאלו מי מתבונן על הנשימה שלו. אל תענו על השאלה הזאת. שימו לב שאתם יכולים להתחבר לנשימה, להקשיב לה, ולהרגיש את ההשראה של ההתבוננות על הגוף. אתם יכולים לעשות את זה מבלי לספר לעצמכם שאתם עושים את זה, אלא רק מתוך חיבור, התבוננות פשוטה. ותרגישו כיצד ההתבוננות התודעתית מתוך העיניים של התודעה שהיא אתם נותנת כוח לגוף, ואין צורך להבין דבר, כן? כי זה לא בשכל. ברוב הקורס אנחנו לא נתמקד בלימוד הבנה, כן? כי ההבנה השכלית היא הבנה קונספטואלית, ואנחנו נדבר על ההבדל בין הבנה שמגיעה מתוך הרגש לבין הבנה שמגיעה מתוך חשיבה. וזאת אחת הסיבות, ונדבר על זה היום בשיעור, שאנחנו מבינים מהר, האינטליגנציה שלנו קולטת מידע, הגיונית, דברים בהחלט נשמעים לנו סבירים, אנחנו מבינים מהר בתיאוריה, בשכל, אבל כשזה מגיע ליישום, בזמן אמת, כל ההבנה הזאת נעלמת, פורחת מהתודעה שלנו, ואנחנו שוב נקלעים לתגובתיות רגשית, לכעס, וזה מתסכל. וגם התסכול הוא תוצר של האמוציות, של הרגשות שלנו. זה נדמה ככל שאנחנו מנסים לשלוט ברגשות ובמחשבות ולהבין מהשכל וליישם את זה דרך השכל, זה לא עובד. מכיוון שהנוכחות מתחילה בגוף והרגש הוא זיכרון, ותכף אני ארחיב את זה, מה זה אומר שהרגש הוא זיכרון. זה אומר שאנחנו פועלים
לא לפי מה שקרה, קורה בהווה, אנחנו מגיבים על פי תבניות רגשיות, חוויות שעברנו בעבר, והם נטמעו בגוף, ואם עברתי משהו לא פשוט, חוויה לא פשוטה כילדה, וזה לא משנה אם החוויה יכולה להיראות לנו כאנשים מבוגרים לא טראומטית, או לא התעללו בנו, אבל מספיק שאנחנו הגבנו בצורה קיצונית רגשית, וזה יכול להיות דברים כמו חרם, שעשו עלינו חרם בכיתה, או ציפייה שכיווינו לאיזשהו יחס מההורה, ולא קיבלנו את זה. הרי באנו עם מאור פנים, משהו שעשינו, ונורא רצינו לקבל תשומת לב מהאבא, מהאימא, ולא קיבלנו. באותו רגע, וזה היה לנו מאוד קריטי. זה יכול להיות דברים כאלה, קטנים, שנשכחו מהזיכרון שלנו, אבל הם נטמעו מבחינה רגשית, וזה יצר בתוכנו מחסום, מעצור, ואנחנו לא ערים לזה. כלומר, אנחנו לא ערים שיש איזשהו מעצור שהפך לדפוס רגשי, שמונע מאיתנו לעשות, להיות אנחנו, להיות מי שאנחנו, כי פעם קיבלנו דחייה, כי פעם היינו מי שאנחנו, בצורה מאוד תמימה, ניגשנו, הערנו פנים, הבאנו משהו שיצרנו, אם זה ציור, ובמקום התלהבות קיבלנו דחייה, התעלמות, אמרו לנו, אין לי זמן עכשיו, למה את מקשקשת לי במוח, את השטויות שלך? ועבורנו כילדים זה לא היה שטויות בכלל. זה היה רגע מאוד חשוב שלא קיבל התייחסות ומענה, ובאופן טבעי לקחנו את זה לזהות שלנו. זאת אומרת שאם עשיתי משהו, ובאתי בתמימות, וקיבלתי דחייה, זאת אומרת שאני לא בסדר, ואני מפריעה, הנוכחות שלי מפריעה בעולם הזה, וזה יצר דפוס רגשי שהפך אותי אולי למרצה. זאת אומרת שאני משתדלת לא להפריע, ואני לא מביאה את עצמי, לא מציגה את עצמי, לא מראה את עצמי, לא מנסה לעשות שום דבר, וזה יצר שפה תודעתית, לא מודעת, שפה כל שמדבר בראש, שהוא דומה, הוא מעותק לקולות ששמעתי כילדה, זה לא הקול שלי, אבל זה התפתח, וקיבל מומנטום, והקול הזה כביכול בא להגן עליי מפני איזושהי פגיעה עתידית, והוא לא עושה את זה, הוא מדכא. הוא אומר, מי את חושבת שאת, מה את מנסה לחלום חלומות, להגשים את עצמך? את מאוד בינונית, את לא ראויה, את עושה מעצמך צחוק. כמובן שזה מאוד קיצוני, אבל יש את הדיאלוג הפוחד, והוא לא התחיל מהיום, הוא נולד בעבר, מתוך איזושהי חוויה שחווינו. בקורס אנחנו נלמד איך לגשת לרגשות, למטענים הרגשיים הלא מודעים בחמלה, בנוכחות, מתוך נוכחות, אנחנו נעשה הרבה הרבה תרגילים מדיטטיביים, אבל בעיניים פתוחות, של תקשורת אנרגטית, תקשורת רגשית, ואנחנו נלמד לזהות את השפה הרגשית, כי השפה הרגשית היא לא מדוברת, לשפה הרגשית יש איכויות משלה, זה כמו מוזיקה, אנחנו נלמד להקשיב, איכן אנחנו מרגישים מלאים או מרוקנים, מה התפקיד של הפחד? אנחנו נלמד שאין רגשות שליליים, אלא יש רגשות שמבקשים התייחסות, ונלמד גם להפריד את הזהות שלנו מהרגשות. אם מותר לכעוס, מותר לכאוב,
השאלה איך אנחנו מביעים את הכעס ואת הכאב, ואם אנחנו משליחים בצורה לא מודעת את הכעס ואת הכאב על עצמנו או על אנשים אחרים, ואז יש התפרצויות ותקשורת היא כאוטית, ואנחנו לא יודעים למה אנחנו לא מצליחים להביע את הרגש, את האמת שלנו, בלי התסכול ובלי לעורר את הצד השני, לפגוע בנו או להסתגר בעצמו. כשאנחנו מעמיקים נוכחות ומתקשרים עם אנשים מתוך נוכחות, זה לא אומר שאנחנו מפסיקים להרגיש. אנחנו מרגישים את הכעס, מרגישים תסכול, אנחנו לא מדחיקים את הרגש. אנחנו נוכחים עם הרגש, ואנחנו לא משליחים אותו על אנשים אחרים, והביטוי של מה שאנחנו חווים, האותנטי, הוא הרבה יותר עוצמתי, לא בתגובה הרגשית הכאוטית, אלא בתקשורת. וזאת אומרת שאני יכולה לדבר את מה שאני חווה ומרגישה בכנות, בלי להשליך את זה עם כעס, עם מטען של אשמה. אתה גרמת לי להרגיש רע, אתה עשית את זה בגללך, בגללך אני במצב הזה, בגללך אני כועסת. אני יכולה לדבר את זה שאני עכשיו במצוקה ואני כועסת, ואם אתה יכול רק להיות יותר סובלני או נוכח, עד שזה יעבור לי. אי אפשר לדעת איך אנחנו נגיב כשאנחנו נהיה נוכחים, כי התגובה, המענה, אני לא קוראת לזה תגובה, מענה שמגיע מתוך נוכחות ותקשורת עם הגוף, זה מענה עם תבונה, יש כבר התמרה בו, כי אני כבר לא בתוך הכעס, ואני לא מאשימה ואני לא משליחה. אני יודעת שאני כועסת, אבל אני מעמיקה את התקשורת שלי עם הגוף, עם הרגשות, והמענה שיוצא הוא מענה אחר, הוא הרבה יותר אפקטיבי, הוא הרבה יותר נוכח, ויכול להיות שגם אני לא אהיה בכעס, הכעס לא יישאר בי הרבה זמן, הוא יתפוגג. והצד השני הרבה יותר מקבל ומכיל ומבין, ואולי הוא אפילו יסביר בצורה שתרגיע אותי את הסיטואציה ואת המצב, את האי הבנה, וזה לא יהיה התגוננות ומאבקי אגו. אחד נגד השני. זאת אומרת, כשאני מביאה נוכחות בזמן אמת, אני לא עושה שום פעולה שכלתנית. ואני לא מביאה שום ידע מתוך הזיכרון, ידע שכלתני. אני מתחברת לגוף, אני מעמיקה נוכחות, ומתוך התמרה שאני נוכחת בה, עולה מענה שיש בו תקשורת הרבה יותר נוכחת וצלולה, ממה שיכולה להיות שאני בתוך כאוס, ואני מגיבה מאגו, ואני נורא נורא מגוננת ומתגוננת, ומאוד מצפה כשאני צועקת שהצד השני יקשיב לי, ויבין אותי ולא יכעס, ואני לא מבינה למה אתה כועס כשאני צועקת, ומתרגזת, ובתהליך של הלימוד, הסיבה שאני עושה את הקורס הזה חצי שנה, כי זה לוקח זמן לגוף ולרגשות, להכיל את התהליך, זה לוקח זמן להפנים ולעבור את ההתמרה, את האלכימיה של התודעה, והאלכימיה היא, וזה באמת מדהים, כי אני ראיתי תלמידים שהיו במצב מסוים, והם מאוד ריאקטיביים, מאוד נתונים למצבים הרגשיים שלהם, למפות קיבלו איזה שינוי הכרתי תודעתי, וקיבלו הרבה שקט, והפרידו את האישיות שלהם מההתנהגות. וההתנהגות מאוד טבעית, נותר לנו לכעוס ולכאוב, יש לזה מקום.
וככל שאני ערה ומודעת ומאפשרת לזה להיות, אני לא משליחה את זה על אף אחד, ושם מתחולל ריפוי. אנחנו נדבר הרבה על העניין של הריפוי וההתמרה. ההתמרה היא ריפוי, אבל בתוך הריפוי אנחנו לומדים להתייחס לעצמנו אחרת, כי אנחנו לא במרוץ, אנחנו לא במרדף, אין פה איזושהי אידיאל של אישיות עתידית, אידיאלית, שאנחנו אמורים להגשים, לממש. כי רוחניות ומודעות זה לא אוסף של רעיונות יפים. זה התעוררות לרגע הזה, לפשטות של התקשורת עכשיו. מה שקורה לנו עכשיו זה כל מה שקורה, אבל העכשיו הזה רווי במשקעים, מטענים רגשיים, ורגש זה אנרגיה. לרגש יש הרבה יותר כוח מלהבנה השכלתנית. כי אני מבינה דברים ברציו, בהיגיון, אבל אין לזה את המומנטום האנרגטי של הרגש. וזה המומנטום, זה מה שמתעורר כשאני נמצאת בקונפליקט עם עצמי או בן אדם אחר, שאומר משהו, זה פרצוף, ישר הטריגר. אין לי שליטה על זה. וכשאני מנסה לשלוט בזה, אני נאבקת עם ההווה, אני נאבקת ברגע הזה. לכן היו הרבה כלים, תרגולים של חיבור להווה, חיבור נוכח לרגע הזה. בשיעורים חצי שנה אנחנו נתרגל את זה, לחזור לפשטות, וגם נתרגל איך ליישם את זה מול אנשים, כאשר נביא מודעות, נוכחות, כשאנחנו במפגש עם אנשים, תוך המשפחה. זה דבר הכי מרגש, באמת, להביא מודעות ונוכחות, לאו דווקא בזמן שאנחנו רבים או מתעמתים איתם, אלא לשבת בארוחה משפחתית ולהסתכל על האנשים שאנחנו הכי אוהבים, בלי הפטפטת במוח, בלי תגובתיות, ולראות אותם כאילו אנחנו פוגשים אותם בפעם הראשונה, כאילו מעולם לא ראינו אותם. זה לא פשוט לעשות, כי מיד מחשבות מגיעות, למחשבות יש כוח להפנט את התודעה, עולה מחשבה, אני נתפסת לדיאלוג, עולה הערה בעין. כמובן שיש הרבה דברים שאנחנו יכולים לחשוב על אנשים שאנחנו מכירים אותם, מבלי לדעת בכלל שזה הפרשנות שלנו, זה הקונספט שלנו. אנחנו נדבר הרבה בקורס על הרגשות והמחשבות ומחשבות רגשיות, ולמה אנחנו אף פעם לא חושבים בצורה הגיונית, בהירה וצלולה, כי המחשבות שלנו הן רגשיות, יש שם רגשות שמעורבים בחשיבה, וזה משפיע על החוויה שלנו. החוויה היא לא נוכחת, חוויה מושפעת מפרשנות רגשית מחשבתית, בגלל שיש לנו עבר, אנחנו מביאים את העבר. כשאנחנו רואים את הבן זוג או את האח, המשפחה, אנחנו גם רואים את מי שהוא היה בעבר, אנחנו גם מרגישים את מי שאנחנו היינו לידו בעבר, וכל הרגשות האלה מתערבבים עם הזהות שלנו. לפעמים זו הסיבה שיותר קל לנו להיות עם חברים או אנשים שלא מכירים אותנו מילדות, אלא אנשים שרק פגשו אותנו. אולי יותר קל לנו להתבטא בפייסבוק ורשתות חברתיות מאשר פנים מול פנים עם אנשים, כי יש כל כך הרבה דברים שמציפים אותנו.
ומותר לנו להיות מוצפים, מותר לנו לאבד את זה, ועם זאת, בגלל שזה גורם לנו לסבל, הסבל הזה דוחף אותנו לשאול איך אפשר לגשר בין הפער, בין מה שאני מבינה בשכל ובמחשבה, לבין האמוציות, הרגשות, התגובתיות שעולות בי, כשמישהו מעורר בי גוף הכאב, הטריגר. ואני מתחילה בבסיס, אני מתחילה והבסיס הוא התודעה. לא השכל. הבסיס זה היכולת שלי להתחבר למשהו הרבה יותר גדול מהשכל שלי, לתבונה גדולה יותר. אתם יכולים לקרוא לזה באיזה שם שאתם רוצים, אין לזה שם, אי אפשר לדבר עליו. אתם יכולים לקרוא לזה אלוהים, תודעה, מקור נעלם. אבל מתחיל דיאלוג, והדיאלוג הזה הוא לא מחשבתי, הוא נשמתי, והדיאלוג שיכול גם להתפרש או לצאת כמחשבה שאני לא הכל המדבר במוח שלי, אני לא ההתנהגויות שלי, אז אני תודעה, אני הכרה, זה לא קונספט. גם אסור שזה יהפוך לקונספט, כי אז זה דקלום. זה רעיון רוחני שהופך לדקלום. אני תודעה, אני הכרה, כן? אני מפנה את ההתייחסות להשפעה של השקט החי, של החסד החי. אני מגלה שיש הרבה כוח בשקט, ורגשות מתחילים לצוף, זיכרונות. זיכרונות רגשיים, מידע, זה משפיע עליי. אבל במקום להתאפס בזהות ובחס, איך האנשים האלה גרמו לי לכזה כאב, כאב שאני סחבתי אותו כל כך הרבה שנים, איזה אנשים רעים, כן? במקום שזה יהיה הדיאלוג, הדיאלוג של הקורבן, אני מפתחת קשב לכאב כאנרגיה, כלומר אני מרגישה את זה כאנרגיה, ותובנות מתחילות לבוא. אני מתרגמת את זה. מה הרצון, מה הבקשה, מה רציתי? ואני יכולה לומר שבעצם רציתי שאנשים יראו אותי, או ההורים שלי יראו אותי, ופתאום אני מגלה שהם לא דחו אותי, הם אהבו אותי. אלא תפסתי אותם אולי ברגע של עייפות, הם חזרו מהעבודה, הם דאגו לי, הם נתנו לי כל כך הרבה. אני פתאום מתחילה לגלות שהתמונה החד-ממדית שהתלבשה על התודעה שלי, בגלל כמה אירועים, אמא תמיד עייפה, אמא לא נותנת לי תשומת לב, תמיד אני מפריעה לה. ואני פתאום מגלה שהיו הרבה פעמים שהיא כן התייחסה אליי, כן אהבה אותי, אומרת זה באופן כללי, כן? כן הייתה שם בשבילי, אולי הייתה שם בשבילי אחרת, לא כמו שאני רציתי, לא מתי שאני דרשתי את זה, אלא הייתה שם עבורי, ואני לא שמתי לב לזה, לא התייחסתי לזה. כמה פעמים אני לקחתי אותה כמובן מאליו. ושוב, זה כל כך רחב, אבל בשיעור, או בחודשיים שאנחנו נדבר על הרגשות, בשיעורים, אנחנו נפרוס את שדה הראייה הרגשי שלנו. אנחנו נסתכל על דברים שפספסנו, שלא יכולנו לראות אותם, לא מתוך אשמה, אלא מתוך ידיעה שהמציאות הרבה יותר מורכבת ממה שהיכולת שלנו כילדים לראות את זה, כי באותו רגע שאנחנו דרשנו את תשומת הלב ולא קיבלנו,
אותו רגע כעסנו כל כך, כן? כילדים. וכעס הזה הפך לזהות, תחושה שלא רואים אותי, והוא עיוור את שדה הראייה שלנו. כשאנחנו לבשנו איזושהי זהות, וזהות הזאת הייתה מורכבת מדעות ומחשבות, שגרמו לנו לראות יותר מהמציאות הזאת, מהמציאות הקורבנית הזאת, ופחות או כמעט ולא. זיכרון רגשי הוא זיכרון סלקטיבי, כי הוא ניזון מהאנרגיה של הכאב. אז אני רואה דרך הכאב, ואני מקבלת יותר הוכחות על... יש בזה קשר, כן? ואז הזיכרון הוא לא נקי, הוא לא אמיתי. ואני שוכחת את כל הפעמים שההורים שלי היו שם עבורי, נתנו לי, תמכו בי, העניקו לי. לא מתי שביקשתי, לא מתי שדרשתי, ואולי גם במקומות שהם נתנו לי, שביקשתי ודרשתי, אבל זה נשכח, אנחנו לא זוכרים. אנחנו זוכרים מעט מאוד מהאירועים שעברנו בחיים. וזיכרון הוא לא סרט שאנחנו יכולים להריץ אותו. זיכרון זה פרשנות, פרשנות רגשית. ומתוך הפרשנות הרגשית הזאת יש סיפור, צמח סיפור. בסיפור הזה אני שמתי, אנחנו, האישיות, האגו שם את עצמו במרכז. ואז הוא התחיל ליצור קשרים, כל מיני קשרים. קשר בין סבל לאהבה, קשר בין שפע למחסור, בין עבודה קשה להצלחה, בין אהבה להצלחה. הוא יצר קשרים והתניות, ואנחנו למדנו לשרוד בתוך הקשרים והתניות האלה, למדנו איך לרצות, לרצות אנשים כדי שיאהבו אותנו. האמנו בתפיסה שאנחנו חייבים לעבוד קשה כדי לקבל אהבה, הערכה, ואת האישור שאנחנו מבקשים, okay? האישור הכי משמעותי שאנחנו מבקשים זה האישור שאנחנו נותנים לעצמנו, יותר מכל אדם אחר. ובסופו של דבר, בשורה התחתונה, אנחנו אלה שנותנים את האישור לעצמנו. אנחנו אלו שקובעים אם היינו בסדר או לא בסדר. והאגו הפגוע, כמובן שהוא משליך את זה לאנשים אחרים. הם עשו לי, הם פגעו בי, אני מי שאני היום בגלל מה שעברתי, ואף אחד לא רואה אותי ולא מבין אותי. ומעבר לזה, כשאנחנו נמצאים ופועלים, גוף הכאב יכול להיות רדום המון המון שנים, בתקופות ארוכות, ואז אנחנו נקלעים למערכת יחסים אינטימית, ושם זה כל הכאבים המודחקים והטראומות מול האינטימיות, המיניות, החיבור, האהבה, זה הרבה אנשים חווים דווקא שם, במקום שהכי טוב, בקרבה הכי גדולה, יש הצפה של גוף הכאב. וזו הסיבה שהרבה אנשים גם נמנעים מליצור קשרים אינטימיים. הם לא רוצים לפגוש את גוף הכאב, והם לא מודעים לזה. אם זה פחד של נטישה וחוסר אהבה עצמית, וכל מיני... מטענים רגשיים, אנחנו נפתח את זה גם כן בקורס, את הקשר בין פחד לאינטימיות, מה זה אומר. אבל בעיקר בקורס, לאורך כל הקורס כולו, אנחנו נלמד להעמיק נוכחות. אנחנו נלמד להתחבר לרגשות. נלמד להתחבר למחשבות שלנו.
אנחנו ניצור קשר עם הגוף, עם הרגשות, המחשבות, בזמן הווה, לא בצורה תיאורטית. וכל היופי שקיים בהווה, אנחנו נגלה כל כך הרבה קסם, קסם לא רק בהווה אלא בעבר, קסם שאנחנו פספסנו, כי המוח שלנו רגיל לחשוב בצורה מסוימת, אנחנו נחשוף תבניות חשיבתיות שמעצבות את הבחירות שלנו, ולא תמיד זה בחירות טובות, זה בחירות שתוקעות אותנו, שלא מקדמות אותנו, בחירות שמתסכלות אותנו, אם זה בחירות ספציפיות, באופן שאנחנו מתקשרים עם אנשים, או בחירות שלא מודעות, שאנחנו מכניסים אנשים לחיים שלנו, שפוגעים בנו, ואולי אנחנו דוחים אנשים שטובים לנו, טובים עבורנו, אבל אנחנו לא יכולים להגיב אליהם רגשית. ואז אנחנו מבלבלים בין גוף הכאב לרגש, אנחנו נמשכים לאנשים לא פנויים רגשית, והם יכולים, שזה בא, זה דפוס שמגיע מתוך גוף הכאב, ואנחנו לא מגיבים רגשית לאנשים שיכולים לעזור לנו לקפוץ הכרתית או דעתית, ולרפא את הגוף הכאב שלנו. וזה נושא כל כך רחב, אבל במהלך החצי שנה אנחנו ניגע גם בזה, כי החמלה עומדת בבסיס, בשורש של הנוכחות. החמלה היא ראייה. רק כשאני מעמיקה נוכחות אני יכולה להיות בחמלה, כי אין לי תגובתיות שיפוטית. אני לא כועסת על עצמי שכעסתי, אני לא כועסת על עצמי שפגעתי בעצמי או פגעתי במישהו אחר, אני לא כועסת על עצמי כשאני נוכחת שאני מזהה דפוסים של הרס עצמי, וגם אני לא כועסת על הזמן, על התקופה שבזבזתי מהחיים שלי, כי לא הייתי שם, לא ראיתי, לא הייתי מודעת, שהקשר הזה היה כל כך טוב עבורי ולקחתי את הבן אדם הזה כמובן מאליו. אין חרטות כשאני נוכחת, יש ריפוי, יש חמלה. המחשבות הרגשיות שיש בהן את המטענים של חרטה והאשמה, אלו המחשבות שמתמירות לתובנות, בייחוד הידיעה שלא יכולתי לפעול מעבר לרמת המודעות שהייתה אז באותה תקופה. היא החמלה מאפשרת ריפוי והיא מאפשרת את ההתמרה הרגשית, ואני עוברת ממצב של האשמה ומלחמה ומאבק למצב שאני מתבוננת. מתבוננת על הרגשות הכואבים כאנרגיה. ומה שקורה בהתמרה זה לא רק שיש תובנות שנכנסות למציאות שלי, יש שינוי אנרגטי במערכת, בענף הרגשי, בכלי הרגשי של התודעה, הרגשות מתחילים לשרת את התודעה. ורגשות שמשרתים את התודעה, זה רגשות חכמים, כן? רגשות, נקרא אינטליגנציה רגשית. אין הרבה דיאלוגים שם. יש הבנה ישירה, אני יכולה לזהות, ולראות שבן אדם שכועס עליי עכשיו הוא במצוקה ואני יודעת איך לגשת לזה, ואני לא מדחיקה את הכעס שלי, כי אין לי שם, האגו כבר לא נמצא שם, אני לא כועסת כשאני מבינה ואני חומלת על הבן אדם, אין בי כעס. ולא רק שאין בי כעס, ההשפעה שלי הרבה יותר עוצמתית, כי בן אדם שכועס כרגע, הוא רואה שאני רואה אותו. הוא רואה שאני מבינה שהוא לא כועס עליי, והוא לא משפיל אותי, והוא לא מתעלם ממני.
וזה לא מדובר בי, הוא רואה שאני רואה את המצוקה שלו, שזה לא קשור בי. וגם אם זה קשור בי, הוא קולט שאני נותנת מענה ענייני, אני לא תוקפת אותו, ואני כועסת ואומרת איך אתה מדבר אליי, מי אתה חושב שאתה? אלא אני נותנת מענה ענייני לכאב, ויכול להיות שגם הוא ביטא את הכאב הזה כאשמה כלפיי. המענה הרגשי כשאני חומלת, כשעולה מתוך נוכחות, הוא מאוד אפקטיבי. כי אני לא באה עם הזהות הפגועה ועם הכבוד שנפגע, אני באמת מקשיבה. וזה תהליך, הוא תהליך לא פשוט, כי האגו תמיד נמצא שם, אבל במהלך החצי שנה אתם תחוו התמרה, לא רק שינוי ברגשות ובחשיבה הרגשית, אלא גם התקשורת שלכם עם עצמכם ובתקשורת שלכם מול אנשים. אנחנו נדבר הרבה על ההבדל בין הדחקה רגשית לנוכחות, לקשב ואינטליגנציה רגשית. מה זה אומר? להקשיב לרגשות מבלי להזדהות איתם. אלא אני מקשיבה לרגשות כי אני מחוברת לגוף. אז אני מחוברת לרגשות שמגיעים, אבל אני לא מכניסה את האישיות שלי, את האגו. איך עשו לי את זה, ולמה לי זה קורה, זה, אין את הדיאלוג, אין את הקול הקורבני שמשייך את ההתנהגות לזהות. והקורס יהיה לכם הרבה מרחב להתבטא ולדבר ולשאול שאלות. בשעה הראשונה אני אקדיש אותה אולי 40 דקות, גם לתרגולים, אנחנו נתרגל העמקת נוכחות וקשב לרגשות, קשב למחשבות, ואני אדבר, אני אשים דגש, כל שיעור יהיה לו נושא משלו, ואנחנו נשים דגש מיוחד על התוכן, ואני אדבר, אני אעביר את המידע מתוך תקשורת נוכחת, זה החיבור, כמו שאני נמצאת עכשיו. בחלק השני אתם תוכלו לשתף ולשאול שאלות, ולהביא את התובנות שלכם. תהיה גם קבוצת פורום שתוכלו לכתוב שם, ולהעלות נושאים. זה כמובן מקום שלכם לדבר אחד עם השני, לשתף, להביא תובנות ולספר על ההתקדמות שלכם, על החוויות שלכם. ויהיה לכם עוד כלי נפלא, וזה השיעורים של המרכז להתעוררות תודעתית. אז תוכלו להשתתף בשיעורים האלה, שיעורים חיים, ולהקשיב למדיטציות, המדיטציות שאני מעלה כל חודש, וגם המדיטציות שהעליתי בעבר, פשוט להקשיב להם. כי הקורס הוא קורס יישומי, זה לא קורס תיאורטי, זה קורס שאתם תרגישו, תביאו את הנוכחות שלכם. אתם תעמיקו את התקשורת עם הגוף, עם הרגשות, עם המחשבות שלכם, מתוך המרחב האינסופי, המרחב של התודעה, האהבה שהיא אתם. לכן קשה לדבר על ההתמרה, כי ההתמרה היא חוויה. אני יכולה לדבר על
החוויה, תרגישו הרבה יותר ערניים, ערנות, בלי מאמץ. הגוף יהיה ערני, הרגשות, התגובות הרגשיות יהיו הרבה יותר מאוזנים. אתם לא תרגישו הרבה פעמים במצבים, מצבי כעס, מיד איך שנוכחות עולה, את ההתמרה הזאת תוך כדי, יהיה לכם הרבה שקט בראש. אתם תדעו מה זה, מה זה אומר להיות נוכח בתוך מחשבה. כלומר, כשאני יכולה להקשיב למחשבה שעוברת לי עכשיו בראש, ולא להתאפס בה, לא להכניס את הזהות שלי לשם. אני מזהה את המחשבה כתופעה שמגיעה במרחב שלי ועוברת, וזה יפחית הרבה מהביקורתיות והשיפוטיות העצמית. תחוו הרבה יותר רוגע, רוגע שיגיע, כי אתם לא תהיו כל כך קשורים עם הזהות שלכם לחשיבה, לסוג מסוים של חשיבה, חשיבה רגשית, כן. תהיה לכם חשיבה יצירתית, ואתם תרגישו הרבה יותר מרוכזים, בלי צורך להתמקד ולהתרכז. לא יהיה מאמץ בריכוז, הריכוז שלכם יהיה פתוח, כי ריכוז זה אנרגיה, הגוף יהיה מחובר להווה, אז גם החושים, אתם תוכלו להרגיש, לשמוע, לראות, תקבלו הרבה יותר מידע, וזה לא יציף אתכם, זה לא יפזר אתכם, אתם תהיו בזרימה, תהיה הרמוניה בין הגוף, הרגשות והמחשבות, והתודעה תוכל לבטא את עצמה דרך הרגשות, המחשבות והגוף. תשתמש התודעה שזה אתם באינטליגנציה שלכם, במיין, בכושר הביטוי. אתם תרגישו בבית, בכל מקום שתגיעו אליו, כי אתם, לא יהיה לכם את הקול המדבר בראש שמגיב רגשית באיום, כן, מאוים, ומודד את היחס שהוא מקבל מאנשים. לא תרגישו מקובצים, להפך, תרגישו רחבים יותר. וזה אנרגטי, זה לא שחלטני, זה לא שתבואו ותגידו לעצמכם, אוקיי, אני נוכחת ואני מסתכלת על אנשים, זה יקרה. אז זה דורש מודעות, וכדי שזה יהפוך לטבע שני ולטבע ראשון, צריך בהתחלה לתרגל. אני אתן לכם שפע של תרגילים, לתרגל בזמן אמת, תוך כדי עשייה ותוך כדי מפגש עם אנשים, למצוא את הנקודות, את הזמן שבו אתם תעבירו את ההתייחסות להווה, לגוף, לרגשות ולמחשבות, ותהיו מודעים שאתם מתחברים להווה כתודעה, אתם התודעה ואתם לא האישיות, אתם לא רק האישיות התגובתית הריאקטיבית, שמנסה למצוא את העולם שלה, את המקום שלה, שרוצה שיראו אותה, שיתנו לה אהבה ואישור, אלא אתם תהפכו להיות כוח משפיע. כמובן שלאגו לא יש שום קשר לזה, זה לא שאתם תהיו אנחנו משפיעים, אנחנו מאשרים. אני זו שאוהבת ונותנת לך אישור, זה לא יהיה ברמה הזאת. יבוא באותה ידיעה, עמוקה ונוכחת, כשאתם פוגשים אנשים, אתם פוגשים את עצמכם. זו אותה תודעה. בואו נהנה, ניתן לעצמנו את היד. הזכות ליהנות מהרווח, מהרווח החי,
התודעה המופלאה, שהיום היא מתחילה להתעורר, לגלות את עצמה, היא יוצאת מתוך הקונחייה של התבניות של הזהות שהיא יצרה מתוך חשיבה וסיפור ואמוציות ורגשות. אנחנו נגלה את הכוח האינסופי, ההשראתי, המרפא, של המקור, אור המקור, העדן שחי בתוכנו. ואתם תגלו את ההשפעה ואת ההשראה שיש לכוח הנוכחות עליכם, על הגוף שלכם ועל הסביבה שלכם. ככל שיהיו אנשים פחות ריאקטיביים, פחות עצבניים, פחות תגובתיים, ויותר אנשים נוכחים שישריעו, ייתנו, יביאו את כוח ההשראה מתוך התודעה, מתוך הביינג, אז יתחולל השינוי בעולם, אז זה יקרה. אז אנחנו נראה את ההדהוד של הרוגע האישי שלנו על הסביבה ועל העולם. כי מספיק שאתם תבואו ותיתנו מענה ולא תגובה, לא ריאקציה, לאנשים שריאקטיביים, ותיתנו השראה של כוח. אולי הם לא ידעו מה אתם עושים, אבל זה ייגע בהם. אולי זה בדיוק הדבר שהם מחפשים, אבל הם עדיין לא יודעים איך ליישם את זה, כי הם בפער, הכאב שלהם הרגשי הוא חזק מדי, ההתניה מאוד, כן, משפיעה עליהם, הם מושפעים מהרגשות, מהאמוציות, הם תגובתיים, אבל בתוכם הם כן רוצים להיות נוכחים, ופתאום הם יראו אתכם. הם יראו שאתם רואים אותם, הם יראו שאתם נוכחים, והם ישאלו, מה זה, מה יש בכם? ואני רוצה ללמוד את זה. זה יכול להיות שהמחווה שלכם, הקשר, והעובדה שאתם רואים אנשים, לא מתוך ריצוי, אלא מתוך אהבה וחמלה, ייגע ללב שלהם. הרבה אנשים צמאים להכרה, הם צמאים לקשב. רמת התוקפנות, האגרסיביות, תרד, ואתם תהדהדו את הנוכחות, את הכוח, הכוח המופלא שקיים בטבע, כשאתם הולכים לשפת הים, כשאתם מגיעים ליער, ופתאום שלווה, איזו שלווה מגיעה ונוחתת עליכם. אבל השלווה הזאת קיימת בכם. אם היא לא אותה קיימת בכם, אתם לא הייתם יכולים להגיב לשלווה שקורנת מהיער, מהים, מהשמיים. לא הייתה חוויה של התעלות, התעוררות, רוגע. אז ככל שיהיו יותר אנשים ערים, תודעתית, הכרתית, כלומר, ככל שיהיו יותר אנשים שידעו מי הם, תודעה נוכחת, אור, הם יהיו פחות ריאקטיביים, כי הם לא יגיבו מהתניה של האגו, של האישיות הקונספטואלית. הם לא יהיו האישיות הקונספטואלית, הם יהיו התודעה. והדוות האלה יעדעדו, וישפיעו על עוד אנשים, ואתם תשלחו, you will reach out, כן? על כל מי שרוצה להתעורר הכרתית ותודעתית. הם ירגישו את החמלה שלכם, את הרוגע שלכם. אנשים צמאים לזה היום. ונמצאים, כל מי שנמצא במאבק במציאות, הוא נמצא במאבק עם עצמו. אבל אנשים נוכחים ש
שחיים בהווה, שקשובים לרגשות, למחשבות שלהם. הם לא בקונפליקט עם ההווה. כשאני לא בקונפליקט עם ההווה, אני בעצם פתוחה להשפיע. קודם כל על עצמי וגם על אנשים אחרים. וזו השפעה שאין בה כפייה, זו השפעה שיש בה התמרה. אנשים מגיבים לרוגע הזה והם הופכים להיות רגועים בעצמם, וכל אחד בקצב שלו ילמד ליישם את זה גם בזמן אמת. אז הקורס מתחיל בשבוע הבא, ביום שלישי. ויש את הקישור להרשמה, אם אתם רוצים. אם יש לכם שאלות לגבי הקורס, אתם יכולים לכתוב לי. לפני שנסיים, בואו נעמיק נוכחות. נקשיב לנשימה שלנו. נתרווח בשקט, בשקט שבין המחשבות. לא נמהר לרוץ לרגע הבא. נרגיש את ההשראה המרגיעה שיש לרווח החי, לשקט החי. נרגיש את החיבור, את האחדות שיש בשקט האחד, בשקט האחד, כמו שאקארט טולה אומר, human being, many humans, one being. אנחנו תודעה אחת, תודעה יצירתית אחת שמתגלמת כאן בהרבה גופים, אישיויות. והכוונים האלה יפהפיים, ובמקום להילחם בשוני, אפשר לחגוג את הגוונים האלה, את הגוונים שאנחנו. אנחנו נלמד לחגוג את הזמניות שלנו ואת הנצחיות שבנו, לגלות אותה. תודה היא נצחית, אבל הגוף הוא זמני. וגם המצבים שלנו, שהם לא מי שאנחנו, המצבים הרגשיים, המחשבתיים, מצבים שהגוף עובר, אנחנו נחגוג את זה, נלמד מזה, ונהיה עדים לאבולוציה, להתעוררות של התודעה מתוכנו כאן בעולם הזה.
תודה מעומק הלב שהייתם איתי בשיעור הזה. חיבוק גדול. תודה תמר, אהובה. מרתק. תודה רבה תמר. תודה.